חברים, אני היום אראה לכם שאני פותח קופסאות של המיניונים. זה מיניון שקיבלתי פעם, לי קוראים ים, ובוא נתחיל. יצא לנו פה את בוב, עם עיניים מוזרות, וקעקועים. חמוד. אוקיי. לזה השני. עשה לי מיניון בשרי, שיש לי אותו כבר, אבל לא נורא. גם שניים זה בסדר. וקעקועים. אני פותח עכשיו עוד אחד. יצא לי את הילדה הקטנה. היא הילדה של גרו, ואין לי אותה. לא מצליחה לעמוד. יופי. בינתיים אלו מה שקיבלתי. קעקועים. זהו. סליחה. והנה אני פותח עוד אחד. זה הולך להיות נראה לי מיליון. עשה לי משהו שגם יש לי, אבל גם כיף שיש לך שניים. והנה הקעקועים. ואחרון חביב, אז אני אקח, בוא נראה את זה. לא? בוא נבחר מישהו את זה. זה נראה לי מישהו טוב. אני פותח. ישע לי אותו, אין לי אותו. והקעקועים כאלו, שיש לי כבר קעקועים כאלו, אבל לא נורא. לפתוח עוד שקית? אוקיי, בסרטון הבא. נתראה בסרטון הבא. ביי ביי.